ערב טוב לחבר הכנסת ניסים ואטורי. ערב טוב. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. יכול להיות יותר טוב, לא? מצב ביטחוני קשה, לא פשוט? תנחומיי למשפחות של הנרצחים קודם כל, רפואה לפצועים. אתה בא מממשלה ומקואליציה, לא מספיק תנחומים. הבטחתם הרבה הבטחות כממשלת ימין. אנשים רוצים לדעת מה הולך להשתנות. הבטחות. הבטחות זה נחמד מאוד. נכון, יש פה מספר סיטואציות. אחת מהן זה קודם כל הרפורמה המשפטית, שאנחנו חייבים להעביר אותה. אנחנו רואים את זה שזה פוגע בנו יום-יום. אני לא מאשים אף אחד בעניין. צריך להילחם בטרור, כמו שצריך להילחם בטרור. אין חגיגות ברחובות. אתה יודע, שאל אותי מישהו, למה לא שוללים את תעודת התושבות של אזרחי ירושלים? הוא אומר שזה דבר שמבהיל אותם יותר מהכל. תושבות שנותנת להם כל מיני ביטוח לאומי וכל מיני הטבות. זה נראה לי מינימום. ראש הממשלה הנחה את היועמ"שית וכן את ממלא מקום שר הפנים להביא הצעת חוק דחופה לעניין הזה של הסרת תושבות ואזרחות למשפחת המחבלים בכלל. ואני חושב שאפשר גם לגרש אותם, זה לא נורא. אני יודע שבחוק הבינלאומי מדברים על זה שהוא לא יכול להיות בלי תושבות, אז שיהיה בלי אזרחות, סליחה, אז שיהיה אזרח של עזה. אני חושב שם גם כן יש כמה שישמחו לקבל אותו אולי. טוב, מה קרה לך עם פייסבוק? מה... יש לכם פרומה? פייסבוק, חסמו אותי אתמול על זה ש... למה חסמו אותך פייסבוק? היללתי את הלוחמים שבאו להגן לאזרחי ישראל שנצרים... נשבע לך, אני אגיד לך בצורה הכי פשוטה שיש. תגיד מה כתבת. כתבתי כל הכבוד ללוחמים הגיבורים שלנו, ככה נלחמים בטרור, היה איזו תמונה שזה, כתבתי מברוק, על זה שחיסלו מחבל. אותם מחבלים שקמים בבוקר למחרת לחסל את היהודים בירושלים, ילד בן 13 נרצח, אף אחד לא חסם אותם. אף אחד לא חסם את אלה שמפרסמים תמונות של ערבי יורה על יהודים. זה לא קיים, פייסבוק, אתה מבין, אנחנו... ושאתה מעלל, זה כזה ישראלים שעובדים בפייסבוק. איזה מעלל? אני אומר כל הכבוד, גם היום... ושאתה מעלל למי שיורה במחבל, אז אותך חוסמים. כן, חסמו אותי. אתמול הייתי בשוק, יצא שבת, קיבלתי דיווחים לגבי מה שקרה, ופתאום אתה שומע, בוא, חסמו אותי, בדיוק בכאב של הפיגוע הזה, הייתי בשוק. איזה מין דבר זה? אני לא מבין, פייסבוק ישראל, תשמע, אני לא דיברתי יותר מדי, לא פניתי להם אפילו, הם צריכים להבין את הפשע שהם עושים נגד עם ישראל, אנחנו לא פריירים, הפעם אנחנו באים להילחם, לא מתביישים מאף אחד. שלא יגידו לנו, אתם או, ככה וככה, אנחנו לא באנו להיות רומנים, בטרור, נלחמים בטרור. פשוט להפעיל לוחמה נגדם, כדור בראש, זה מה שהיה וזה מה שצריך להיות. מה אתה אומר על זה? אפילו בלי קשר לפיגוע, שבהפגנות בתל אביב, שמדברות על מערכת משפט ודאגה למדינת ישראל, יש דגלים של אש"ף, ולא דגל אחד או שניים. שם המון, הרבה דגלים של אש"ף. הרפורמה המשפטית תפגע גם באלה שמניפים את הדגלים כנראה, והם פוחדים מאוד. יש חוק של איסור הנפת דגל של אש"ף בישראל, זה ארגון שקורא להשמדת ישראל. אם רוצים להילחם בטרור, קודם כל בואו נוריד אותם מפה, בואו נעיף את האנשים האלה שמניפים את הדגלים האלה. הכי כואב שזה יהודים, יהודים שעושים את זה, מניפים את הדגלים בחלקם לפחות, ואז אומרים לנו אחרים, לא, אנחנו חייבים להפגין וזה, בשביל זה היו צריכים להפסיק, לבטל את ההפגנה הזאת, לא בגלל שום דבר, אנחנו לא פוחדים מההפגנות, אבל דגלי אש"ף במרכז תל אביב, דקה אחרי שעוד אדם טרי של הנרצחים, להניף דגלי אש"ף, אין ביזיון יותר גדול מזה. תגיד לי, עדיין הליכוד, הימין, ראש הממשלה נתניהו נחושים לעשות את התיקונים במערכת המשפט? חייבים, אנחנו רואים. למרות כל הבלגן. זה מה שמופיע. הם עושים דבר מדהים, הם אומרים, תדעו לכם, עלול לקרוא פה אסון, עלול לקרוא פה בעיה בנושא הכלכלי. הם בעצמם מסיתים כל מיני אנשים לפגוע בנו מבחינה כלכלית, ואז אומרים, אתם רואים, אמרנו לכם, תהיה פגיעה כלכלית. אנחנו... שאלה אם ראש הממשלה מפחד מזה. זה בלוף אחד שלם, ראש הממשלה נפגש, זה בלוף אמיתי. אנחנו רואים פאפאיה או גויה, ואיך שקוראים לחברה הזאת, שהחליטה להוציא את הנכסים שלה. לא, היא לא יכולה, זכרתה. היא לא יכולה, זה סתם. שש פעמים היא אימה שהיא מוציאה את החברה שלה מישראל, והיא לא עשתה את זה, כן? זה יומי סרק. זה לא רק זה, היא אמרה... השמאל נתלה על זה. היא אמרה על מתקן הנישוב, לא רק היא, העיתונות הכלכלית, ירד עם חלקים בשמאל, לא כולם, אבל חלקים בשמאל אמרו שמתקן הנישוב, זה שעוזר להוציא את הגז מהים, הוא כמו צ'רנוביל, הוא יגרום לזיהום. בפועל כרגיל, כמובן מול כל האזהרות של השמאל, קרה בדיוק ההפך, רמת האוויר עלתה הרבה יותר, הזיהום ירד. אז אתה אומר, אתם נחושים. תראה, הם מנסים להפחיד אותנו, אנחנו הפסקנו לפחד, נגמר הסיפור הזה, חלק מהלוחמה בטרור להפך, זה מחזק אותנו, חלק מלוחמה בטרור זה לעשות פה רפורמה משפטית. ממשלה באה לשלוט, באה להגן על עם ישראל. חייבים להגן על עם ישראל בלי לפחד מאף אחד, אתה יודע, כל אחד פוחד. מה יגיד בית המשפט? הנה, שוטרים הפסיקו לפחד כי יש להם את בן גביר בראש, אנחנו רואים את זה. אבל תשמע, יקחישו... חבר הכנסת ואטורי, הציפיות שיש בכם בכלל, בממשלה הזאת, וגם בבן גביר בפרט, הן עצומות. ודיבורים, אנשים כבר גם אין להם כוח, הם רוצים לראות מעשים. מעשים זה מתחיל, מעשים. זה מעשים.
אני פוגש המון בציבור כל יום, והציבור מבין את זה שהרפורמה המשפטית חייבת להתקיים כדי שאנחנו נביא את הדברים שאנחנו רוצים להביא, ואחד מהם זה הגנה לעם ישראל. אי אפשר להגן על עם ישראל כשאתה עומד לדין, אי אפשר להגיד אפילו, אתה יודע מה, אני דיברתי מה שאני חושב, מתחילים לחפש עיתונאים ושמאלנים, ומתחילים לחפש, למה? כי אני אומר מה שאני חושב, אני לא פוחד מאף אחד. כך צריכה לנהוג הממשלה, צריכים להביא את הדברים, מה שנתניהו אמר, זה מה שצריך לעשות, צריך להילחם בטרור. חבר הכנסת ניסים ואטורי, תודה רבה.